שלום לכם, החלטנו לעשות לכם ולוג ספונטני. תראו פה, ילד, נח, תגיד שלום. למה? לא בא לו להצטלם. היום יום רביעי והילדים יצאו לחופש הגדול, מה שאומר שזה התשיעי לאוגוסט. ויש פה את גברת ליאוש, תגידי שלום. שלום. היי, תסתכל למצלמה. שלום. כן, אז אנחנו עושות פה, רגע, אנחנו נאלתר פה. אנחנו מכינות כדורי שוקולד, והחלטנו שאנחנו נראה לכם. איך אנחנו מכינות את הכדורי שוקולד. המסנו שתי חבילות שוקולד חלב. אמא, פופקורן רוצה כדורי שוקולד, וגם שלי. באמת? כן. הכנת או אכלת? הכנתי. ושני אלה גדלו על השיש, מגיל אפס בערך, הם מאוד אוהבים לעזור לי במטבח, נכון? כן. אז ככה, לקחנו פה קופסה של שמנת מתוקה, עם שתי חבילות של שוקולד פרה חלב, ושרבול אחד של עוגיות שריסקנו בתוך הבלנדר, ועכשיו אנחנו פשוט נערבב את הכל. מה בא לי לטעום את זה? בבקשה. גם אני. החלק הכי חשוב, לטעום. עכשיו אנחנו פשוט שופכים את זה פנימה. מה אתם אומרים? אנחנו נקרא לזה ולוג גדול, כי זה יהיה הוולוג של החופש הגדול? כן. ייי. מה אתם אומרים? בא לכם? כן. שנפתיע אתכם כל פעם עם ולוגים ממקומות אחרים? תערבבי. אז בבוקר אני עבדתי והילדים היו עם סבא וסבתא, ואכלנו צהריים, קצת נחנו איזה שעה, ועכשיו החלטנו שאנחנו נכין כדורי שוקולד, ותכף נלך לטייל אולי איפשהו. יש את המאסטרית ויש את הסושף שצריך לנקות אחר כך ולשטוף כלים. אז כן, הגברת סיימה להכין את הכדורי שוקולד ואני צריכה לסדר ולנקות פה. מפתיע, נכון? ליה, מי השף פה ומי הסושף? והיא אוכלת את הסוכריות. תספרו לי בבקשה, אימהות יקרות, אם גם אצלכם זה ככה שהילדים מלכלכים ואתן מנקות כל היום. נראה לי שכן, כל אימהות. דודי, רגע, ועוד מפריעים לנקות. לא נורא, אבל זה כיף. כיף, חופש גדול. רק התחיל ונראה איך הוא ימשיך. באיזה אנרגיות נהיה פה בסוף החופש. מה את אומרת? כיפי. טוב, אז אנחנו מוכנים לצאת לטיול לתל אביב. בן, אתה מוכן לצאת לטיול? כן! יאללה, יצאנו לדרך. ברכבת. את רואה את עצמך? כן. מה את אומרת, כיף ברכבת? כן. קריר ונעים. כן. תאמינו לי, שווה לבוא לרכבת רק בשביל המזגן. נכון? כן. הגענו לשרונה, בשלום ובהצלחה, ללא עגלות. הילד הלך ברגל. בן, אני גאה בך. אני גאה בך. גם באחת גדולה אבל. יש פה יין. יש פה יין.
קיצור, הגענו לשרונה, אנחנו הולכים נראה לי לאכול ישר גלידה, משהו קר לקרר את האווירה. הגעתם שיש פה אוטלט של פורלה? אבל לא, אין לתקציב שופינג. מה? יש נוגח של פנקייק. של פנקייק, נכון. כי אנחנו באמת נפרח. יאללה, הולכים לחפש גלידה. מה אתה עושה, בן? אוכל גלידה. אמא, למה שלך עם מדים? גם אמא אוכלת גלידה, ולי הוא שתכף תקבל ופל בלגי. תכף נראה אותו, ימי. אז מה את אוכלת? בוביקית, מה את אוכלת? גלידה. אז היא אוהבת ופל בלגי בלי כלום, אבל שמו לה סוכריות. זה כמו רמזור יצא לי. נכון. טוב לה. איפה אנחנו? ברכבת. טוטו. נוסעים ברכבת. עושים טיול בשרונה ברכבת. גם את זה לא ידעתי שאפשר לעשות. אני אשכרה מרגישה ציירת בתל אביב. זהו, סיימנו את היום, ילד אחד על הכתפיים של אבא, עייף, שעה 8 בערב, ויש ילדה אחת פה שהולכת איתי יד ביד, הולכים לכיוון עזריאלי להכין אותם באוכל שהם אוהבים, ונלך הבית. נראה לי שנסיים פה את הבלוג. נגיד לילה, טוב, ונתראה בבלוג הבא. ביי יוש! You need to tell me.